הבעל התולדות יעקב יוסף, זכר צדיק ברכה, אומר בשם הבעל שם טוב, זכותו תגן עלינו אמן, מאיפה הזרע שיוצא מן האדם? זה מתחיל מהמוח, דרך חוט השדרה, ואז מזה נוצר הילד שנולד. אז מאיפה זה בא? ממקום משכן הנשמה. לכן אם אדם פוגם במחשבות, נגרם פגם לנשמה של הילד שיוולד, ולכן בניו יצערו אותו בחייו. שמעתם? נוסף לפגם המחשבה יש עוד סיבה. עכשיו בימות משיח יש השפעות רעות מאוד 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 על הילדים. החוצפה והאפיקורסות גוברות כדי להילחם עם הקדושה, והילדים מושפעים מהרחוב, מבתי הספר, מהחברים, מהטלפונים, מהטלוויזיה, ממה לא. ההשפעה של ההורים כל כך קטנה שהרחוב כובש את המוח של הילדים, והם רק באים להורים עם הצעות מהרחוב. תקנו לי, תביאו לי, למה להם יש, הוא קנו לו, הוא עשו לו, לקחו אותו. אין כוח כבר להורים כמו שהיה דור אחד אפילו לפני. 2 דורות ודאי. פעם היה כבוד להורים, זה היה משהו. היום איפה זה נמצא? בקושי עד גבול מסוים. ובעצם ההורים אשמים בהרבה גם, כי הם הכניסו לבית את הקלקול, כי לפעמים הם רוצים שקט מהילדים וקונים להם כל מיני דברים שמקלקלים אותם. הם חושבים שמעסיקים אותם במשהו, העיקר שיהיה להם שקט, והם לא יודעים כמה מחלות רוחניות הם קונים בשקט הזה, שיעלה להם ביוקר אחר כך להורים האלה, ויצטרכו אולי להתטרטר גם מתחנה לתחנה ולהוציא אותם בערבות. חייבים לחזק את הבית בענייני התורה וגמילות חסדים, ולטהר את הבתים מהשפעת הרחוב. לא תעשו את זה, הרחוב ישתלט עליכם בתוך הבית.